אנחנו נלמד כיצד לשלב את הקול שאיתו אנחנו מדברים ביחד עם הקצב ועם הנשימה. זאת אומרת, במקום לעשות אנחנו עכשיו נעשה זה לא משנה איזה גובה קול תעשו, איזה קולות, אם זה גבוה או נמוך או באמצע, ככל שתעשו ציל יותר גבוה, פשוט תשמעו את עצמכם יותר טוב. עוצמת הצעקה, עוצמת הקול שאני מוציא, גם תלויה בכם. ככל שתוציאו יותר מאמץ והצליל יהיה יותר חזק, תשמעו את עצמכם יותר טוב. בואו אני אדגים ונתרגל. אנחנו עכשיו עושים את הקצב, שלושה צלילים ארוכים, שניים קצרים, עם שימוש בקול. זה היה עם צליל גבוה, אפשר גם עם צליל נמוך. טו... ולשחק עם הצלילים. שיעור 4.